ג'ונתן עולה במדרגות ורואה את אבא שלו במרפסת, מסתכל החוצה. הוא שואל אותו מה הוא עושה. אבא אומר שכשהוא לחוץ, מה שעוזר לו להירגע זה לדמיין. הוא מסתכל על השמיים ומדמיין את היום שיבוא למחרת. ג'ונתן יכול לדמיין, למשל, איך הוא נכנס לכיתה והילדים מחייכים אליו. איך הוא עונה על כל השאלות הכי מהר מכולם, בייחוד בשיעור אנגלית, איך הוא חוזר הביתה עם חיוך.